נתחיל עם ירושלים. במהדורות הקודמות דיווחנו על השימוש המופרז שעושה המשטרה בהצבת מחסומים ובירי של גז מדמיע ללא הבחנה בשכונות הפלסטיניות שבירושלים המזרחית, דבר שמהווה ענישה קולקטיבית. בחודשים האחרונים החלה המשטרה להשתמש גם בבואש, נשק לפיזור הפגנות שנפוץ בשימוש הצבא בהפגנות ברחבי הגדה. מדובר במסעית שנוסעת לעבר המפגינים ומתיזה עליהם נוזל מסריח שרחו נשאר ימים רבים. מסתבר שהשימוש בבואש נעשה בירושלים המזרחית לא פעם בניגוד לכללים ולא באמת כדי לפזר מפגינים. מעדויות התושבים, הבואש מופעל בלילה כשאין כלל הפגנות. הנוזל המצחין מוטז על מבנים, בתי מגורים וחנויות. התושבים נאלצים לחיות ימים ארוכים עם צחנה כבדה המעוררת בחילה. צריך להבין, בחודשים האחרונים נעשה שימוש בבואש כמעט לילה-לילה בשכונות שונות. כמעט כל השכונות נפגעו מהשימוש בבואש, בעיקר איסאוויה, ג'בל מוקבר, צור בהר, עטור. והגיעו אלינו עדויות של משפחות שפשוט ישבו בבית לפני שהילדים הלכו לישון, ופתאום החלון התנפץ והריח המסריח הזה, הסילון של הבואש, נכנס לתוך הבית ובעצם השפריץ על כל הסלון. הגיעו אלינו תלונות על אנשים חולים שפשוט לא יכלו להישאר בבית שאליו הבואש חדר. הגיעו אפילו עדויות מבית החולים אל מקסד במזרח ירושלים, שהבואש ירה ממש בסמוך לבית החולים, ובית החולים נאלץ לפנות חולים למחלקות אחרות, חולים שסבלו מאסתמה. בשבוע שעבר פנתה האגודה לזכויות האזרח למפכ"ל המשטרה בדרישה להפסיק את השימוש בבואש בירושלים המזרחית, מכיוון שלא ניתן לשמור שם על הנוהל המשטרתי המסדיר את השימוש בו, שימוש בשטחים פתוחים בלבד, ואיסור פגיעה בקשישים, בילדים ובנשים בהיריון. צריך להבין, מדובר על שכונות מאוד מאוד צפופות, עשרות אלפי אנשים סובלים יום יום, לילה לילה, את הסירחון הכבד הזה. מדובר בתושבים שאין להם שום קשר להפרות הסדר, ובפועל בעצם אין דרך אחרת להתייחס לאמצעי הזה, אלא בדרך של ענישה קולקטיבית. נציין כי קיים פער מקומם בהתייחסות המשטרה לרמת הסיכון במגע עם הבואש. כאשר מדובר בתושבים, החומר מוגדר בנהלים ככזה שאינו מהווה סיכון בריאותי לבני אדם. ואילו כאשר מדובר בשוטרים הבאים במגע עם החומר לצורך תפעולו, המשטרה בנעליה מזהירה אותם לגבי סיכונים כגון חנק כתוצאה מהשתנקות, שיעול יתר ורגישות אלרגית. מעניין.